כנס נספו השנה, שאנחנו מקיימים אותו באילת, הוא כנס שבעצם מציין שתי נקודות ציון לנספו. אחת, אנחנו חוגגים 35 שנות פעילות, מה שמראה על פעילות ארוכת שנים, ריצה לטווח ארוך ומחויבות רבה לשוק הישראלי. אפשר לציין שאנחנו מייצגים גם חברות שכמעט הולכות איתנו 30 שנה, ועל כך אנחנו מאוד מאוד גאים. נקודת הציון השנייה היא זכייתה של נספו במכרז ניהול התוכן הגדול ביותר במדינת ישראל, מכרז שנספו זכתה בו, והטיב לבטא את זה טל הרמתי, מנמר משרד האוצר. נפל דבר בשוק הישראלי, ואני שמח מאוד שנספו היא המובילה של הפתרון הזה בממשלת ישראל. מה שאני רוצה עוד לציין, שבכנס נציג פתרונות בעצם המובילים היום בשוק הטכנולוגי. רק לאחרונה חזרתי מכנס אפ, שהתוכן של הכנס הזה מאוד מאוד זהה למה שאנחנו מעבירים בנושאים שיועברו בכנס. נושא המובייל, נושא הקלאוד, רשתות חברתיות, ומה שקרו היום הביג דאטה. אני חושב שאנחנו היום בנספו הצלחנו ליצור סל של מוצרים מאוד מאוד מעניין, החל מפתרונות התשתית לכלל הארגון, וכלה בהימצאותנו היום במערכות הליבה של הארגונים, כמו פרויקט מוביל בביטוח הלאומי עם פתרון בלייז, פתרון מובייל של מקורות זכו בו בפרס הטכנולוגי של סייבס, פתרון זכייה עולמית. נושאים נוספים שבעצם היום אנחנו נמצאים במערכות הליבה של הלקוחות בשוק הישראלי. ברצוני להודות גם לחברות שלקחו חסויות בכנס נספו, חברות גדולות כמו SAP, מייקרוסופט ונובל, לצד חברות שאנחנו עובדים איתן הרבה הרבה שנים כמו סייבס וסינקסורט, והשילוב הזה הוא שילוב ראוי ונותן כבוד רב לנספו. כמו כן, אני רוצה לציין את הייחודיות של הכנס הפעם, שזה בעצם שילוב של חברת STKI, שבעצם מבצע דואט עם חברת נספו, והשילוב נותן הרבה כבוד לקבוצה שאני מנהל אותה, בעצם הבחירה של STKI לעשות איתנו את הכנס השנה.